שלום לכם, תודה שהצטרפתם. היום אנחנו נדבר על פעולה פשוטה, כמו פתיחת פורט ב-firewall, שהדרך לבצע אותה, זאת אומרת התהליך שאנחנו צריכים לעבור כדי שהפעולה הפשוטה הזאת תתבצע ותתבצע כמו שצריך, בארגונים גדולים, יכול להיות תהליך מאוד ארוך ומסובך, שהתוצאה שלו זה בסופו של דבר אפליקציה שפרוסה בפרודקשן בתשתית שלנו, שיכולה לתקשר בינה לבין עצמה ועם העולם החיצון בצורה שהתכוונו שהיא תתקשר. והתופעה הזאת של לפתוח את הפורטים בפיירוול לפעמים יכול לעכב מה שנקרא את הרצון שלנו שהאפליקציה תרוץ כמו שצריך בייצור. אז קודם נציג את עצמנו. אני ליר שיף ואני Chief Business Development Officer בטרסקאי, בעצם אחראי על פיתוח עסקי. אני מתמחה בעיקר בעולמות ה-Data Center. אני מלווה לקוחות מאוד מאוד גדולים, או לקוחות חדשים שלנו שמגיעים, או לקוחות קיימים, ובעצם עוזר להם לבנות ענן פרטי, שמאוד מאוד מדמה את הצורה של הענן הציבורי על כל הקומפוננטות, כולל ניתוח תהליכים ושיפור של תהליכים. דוד, תציג את עצמך. כן, בוקר טוב לכולם. נעים מאוד, אני דוד גינסברג, אני ארכיטקט פתרונות בווימוור. אני עובד עם לקוחות אסטרטגיים של החברה, בעצם לעזור לאמץ את כל הטכנולוגיות של וימוור ולהביא ערך ללקוחות. בין היתר, ובגלל זה אז גם עובד קרוב מאוד עם ליר ועם טרסקאי. תודה שהזמנתם אותי היום. בכיף. אז קודם כל נדבר שנייה לפני שנצלול לעולם הבעיה ולפתרון. דוד, אם תוכל לתת איזו סקירה קצרה למי שלא מכיר מה זה VCF, ממש ב-high level, ואיזה קומפוננטות מרכיבות אותו. כן, בהחלט. אז בואו נתחיל ככה מהתחתית. במצגת שאתם רואים כרגע, בואו נראה אם אני יכול לקחת לי פה איזשהו... לא משנה. אז במרכז השקופית יש לנו את ה-VCF פלטפורם, שבעצם זו הפלטפורמה שאנחנו בווימוור היום מתמקדים בה, מוכרים אותה. עברנו שינוי מאוד גדול מה זה הרכישה עם ברודקום, והפוקוס או הדבר המרכזי בשינוי זה הפוקוס שאנחנו שמים בתוך המוצר הזה, כלומר לנקות את כל הרעש מסביב של הרבה מאוד יחידות עסקיות ומוצרים. אנחנו אומרים יש מוצר אחד שאנחנו ממוקדים בו ברמה של 2 מיליארד דולר בשנה השקעה ב-R&D בלבד, וזה ה-VCF. ה-VCF הוא הפלטפורמה שבעצם באה לתת לכם את היכולת לבנות את ה-Private Cloud, את הענן הפרטי, כשהמטרה המוצרת היא אנחנו רוצים להיות מסוגלים לתת לכם לבנות ענן שהוא לא פחות טוב, לא חסרות בו יכולות, אלא שהוא מקביל למה שחלקכם מקבלים היום אצל הייפרסקיילרס, אבל מה? בון פרם, באזור מובטח בשליטה שלכם. אז מן הסתם יש את החומרה, הרבה מאוד ספקי חומרה שאנחנו תומכים בהם בשביל להריץ את הפלטפורמה עליהם, VMware הוונדור שתומך בהכי הרבה ספקי חומרה בשביל השרתים שאפשר להריץ עליהם את הפלטפורמה. אחר כך יש לנו בפנים את ה-vSphere Enterprise Plus, זה החלק של הקומפיוט, מה שנותן לנו את היכולת של החישוביות, של הזיכרון, של המעבד. יש את ה-Networking, vSphere Networking, בסיסי, ה-VDS, החיבוריות לרשת בעצם, שזה מה שאנחנו הולכים להתעסק איתו היום, שהמכונות מדברות אחת עם שנייה ועם העולם החיצוני או עם שרתים פיזיים. יש לנו את ה-vSphere Storage, היכולת לחבר בעצם התקני Storage חיצוניים, כל סטורג' מרכזי שאתם משתמשים בו ובכל הפרוטוקולים שניתן להשתמש בהם מבחינת חיבור של סטורג' חיצוני, וגם יש את ה-vSAN שמגיע ב-capacity, בנפח של 1 טיב פר קור שרכשתם, כלומר שרת עם 64 קורים, יבוא איתו 64 טראבייט של vSAN שאתם יכולים להתקין על השרת הזה. והרכיב האחרון בבסיס זה ה-VCF Networking, ה-NSX. אנחנו לא נדבר עליו היום, אבל בעצם
מה אחד הרכיבים הכי חשובים בשביל לאפשר לכם לייצר את הענן הפרטי הזה, בשביל לאפשר לכם לייצר VPCs בתוך הענן הפרטי שלכם ולתת למשתמשים את החופשיות בעצם לעשות את מה שהם רוצים בתוך ה-VPC הזה. אז כל הרכיבים שדיברתי עליהם, הנטוורקינג, הקומפיוט והסטורג' הם מהווים את הבסיס בעצם בשביל שנוכל לייצר או קוברנטיס או מכונות וירטואליות על גבי הפלטפורמה הזאת. ומעל אנחנו מתחילים לקבל את הרכיבי ניהול ואת השירותים. ה-SDDC Manager הוא רכיב מאוד קריטי בפלטפורמה של ה-VCF, הוא ה-Manager of Managers, הוא זה שמנהל לכם את כל ה-V-Centers ולצוותי התשתיות בעצם מאפשר נקודת ניהול אחת מרכזית לכל ה-V-Centers בארגון, בתהליכים של הקמה, בתהליכים של שדרוגים, שווה לדבר על זה אם אתם לא מכירים. vCenter Server אתם כנראה מכירים, מוצר ותיק, המון זמן בשוק, דרך אגב גם SDDC Manager, מי שלא יודע, הוא כבר 6 שנים בשוק, זה לא מוצר חדש, פשוט יש עליו פוקוס. מעל זה אנחנו, מעל בעצם הבסיס של הפלטפורמה, אנחנו נותנים כמובן שירותים, vSphere Kubernetes Service, מי שמכיר בעבר TKG, מכונות וירטואליות או provisioning של אפליקציות ודאטה סרוויסס, כל אלה שירותים בעצם מאוד בסיסיים שאפשר לתת אגב לפלטפורמה בשבילכם, בשביל שתוכלו להקים את האפליקציות ולבנות אותם. ומה שאנחנו הולכים לגעת בו היום יותר ספציפית, אלה בעצם הרכיבי ניהול. יש לנו את ה-VCF Operations, מה שהיה מוכר בעבר כ-ARIA Operations, שהוא כולל גם את ה-Ops וגם את ה-Logs. יש לנו את ה-VCF Automation, שהוא בעצם ה-API Gateway לפלטפורמה, או גם וגם ה-Self-Service Portal, מי שרוצה User Interface, אז יש את הפורטל, מי שרוצה להשתמש ב-CLI, ב-Command Line, או ב-CI/CD, בשביל לבצע אוטומציות, אז גם זה נעשה מול ה-VCF Automation. והרכיב האחרון שאנחנו ממש נראה בעיניים היום זה ה-VCF Network Operations, הרי Operations for Networks ועבר, שהוא בעצם הכלי שאנחנו נדבר עליו היום בשביל לעזור לכם לבצע את התהליכים מול צוותי אבטחת מידע ובעצם לתת שקיפות לתוך כל מה שקורה בעולם הנטוורקינג, בין אם זה וירטואלי או בין אם זה פיזי. זה ה-VCF הבסיסי, זה מה שמי שרוכש רישיון של VCF זה מה שהוא מקבל. מאוד בקצרה על אדונים, בעצם תוספות, רוצים להוסיף שירותים, רוצים להוסיף יכולות נוספות שחשובות לארגון, אז אפשר לראות בצדדים, בצד שמאל ובצד ימין את האדונים שיש. אז vSAN capacity, אם אנחנו נדרשים לעוד capacity של vSAN שאין לנו, אם נגמר לנו המקום, Live Recovery בשביל נושאים של המשכיות עסקית ובעיקר התאוששות מאסון, וחשוב מאוד התאוששות מסייבר. מי שחשוב לו נושא של התאוששות מסייבר, בהחלט תדברו איתנו על זה. בעולם של ה-Advanced Networking, אז יש לנו את AVI Advanced Load Balancer, בעצם Application Delivery Platform, וה-vDefend, שהוא בעצם ה-Micro Segmentation, ה-Distributed Firewall, שיצא החוצה בתוך ה-NSX והפך להיות מוצר בפני עצמו. עדיין מבחינת אינטרפייס, שניהם כאן באותו אינטרפייס, מבחינת תמחורית שני הדברים שונים. אני אעבור זריז לצד ימין, Private AI Foundation, אין שיחה היום שלא שואלים אותנו על זה, אין שיחה שלא מדברים, כולם רוצים לעשות היום AI, ובעצם VCF הוא הפלטפורמה ביחד עם ה-Private AI Foundation בשביל לאפשר לכם לעשות את זה בקלות יותר, מהר יותר ולנצל יותר טוב את אותם GPUים. ואחרון אבל לא חביב, כלומר חביב מאוד, זה התנזו פלטפורם, כל החלק של תנזו, של כל ה-open source applications שלנו, של וימו שניתן לקבל תמיכה, כמו גם הסביבות למפתחים בשביל לקבל את החוויה של ה-CF push ולקבל אפליקציה, זה בעולם של התנזו פלטפורם. דבר אחרון, כל לקוח שקונה את ה-VCF מקבל בחינם, כלול במחיר, את ה-VCF טריינינג זמין בפורטל, כל הקורסים על כל אחד מהמוצרים שאתם רואים פה באמצע, זמינים אונליין בחינם. הקורסים שבעבר היו פרונטליים, היום אפשר לעשות אותם או פרונטליים מול השותפים, או לגשת אליהם בווידאוים ולראות אותם וללמוד על הפלטפורמה ולהשאיר את הידע ואת היכולות שלכם. וזה זהו, זה ה-VCF, קצר ופשוט. תודה דיוויד. אנחנו בשיחה הזאת נדבר על use case, שעוד מעט אנחנו נתאר אותו, אבל אני רוצה רגע ממש לתאר שני מוצרים שאנחנו משתמשים בהם כדי לפתור את הבעיה שאותו use case מציג. כל מוצר כזה זה עולם ומלואו, אבל אני אתן סקירה כללית למי שלא מכיר, קצת על המוצרים שאנחנו משתמשים בהם בפתרון הזה.
הראשון הוא VCF Automation, או בשמו הקודם ARIA Automation, או בשמו הקודם vRealize Automation, VRA. זה מוצר שבעצם הוא בעצם הפורטל של הענן הפרטי שאנחנו מייצרים. תחשבו על קטלוג של שירותים שיכול להיות כל שירות שעולה על דעתכם, זה לא חייב להיות צריכה של מכונות וירטואליות, זה יכול להיות צריכה של קלאסטרים של קוברנטיס, של דאטאבייסים, של יצירה של משתמשים. מאחורי הקלעים מן הסתם אנחנו מייצרים אוטומציות בקוד ואינטגרציות לכל מיני כלים צד שלישי ב-API'ים שונים כדי לייצר את החוויה הזאת של צריכה אוטומטית. המטרה היא לפשט פשוט את השירותים ש-IT נותן ללקוחות שלו, בין אם זה לקוחות עסקיים, זה יכול להיות אנשי DevOps, זה יכול להיות אנשים שלא מבינים כלום בתשתיות וצריכים איזשהו טופס מאוד פשוט שיאפשר להם לקבל שרת להתקין איזושהי אפליקציה עסקית. מוצר מאוד מאוד חזק. מאחורי הקלעים הוא בנוי מאורקסטרטור, אחד האורקסטרטורים הכי חזקים לדעתי שקיימים בתעשייה, שבו אנחנו יכולים ממש לתכנת כל אוטומציה שאנחנו רוצים, אינטגרציה עם כל כלי שיש לו API או דרך להתממשק אליו, בשפות די מוכרות בתעשייה, זה יכול להיות JavaScript, זה יכול להיות Node.js, PowerShell, פייתון, ולמעשה אנחנו בשילוב עם VRA או עם VCF Automation אנחנו יכולים להתערב בתהליך לצורך העניין פריסה של מכונה וירטואלית ולבצע כל מיני פעולות, נגיד לפני שנוצר דיסק לעשות איזושהי פעולה בדיקה שהסטורג' יש לו מספיק capacity לקבל את הדיסק הזה. אחרי שה-VM נוצר אני יכול ללכת ל-CMDB ולרשום את ה-VM הזה עם הפרטים הרלוונטיים לפי האינפוטים שקיבלתי. זאת אומרת, יש לי פה גמישות מלאה להתערב בתהליכים ולייצר איזה אוטומציה שאני רוצה. הכלי השני שאנחנו נדבר עליו וגם בסוף דיוויד יראה אותו, זה VCF Operations for Network, אחד הכלים לדעתי הכי חזקים שנמצאים בתוך החבילה של VCF שקשור לניטור רשתי. בכמה מילים זה מוצר שיודע לאסוף Network Flows מהתשתית שלכם, זה יכול להיות תשתית עננית בעננים ציבוריים, זה יכול להיות on-prem, מכונות וירטואליות, קונטיינרים, שירותים פיזיים כאלה ואחרים, ומה שהוא עושה הוא פשוט יודע לתת תמונה של האפליקציות שרצות בתוך התשתית שלכם, ממש תמונה רשתית וטונות של מידע על הקשרים בין האפליקציות. אתם יכולים לראות פה לצורך העניין, ממש זה בקטן, אז אני אסביר מה אתם רואים פה מצד ימין. זה איזשהו דשבורד שמראה תנועה של פקטה מהסורס לדסטיניישן שלה. עכשיו כל קו סגול פה וכל עיגול זה איזושהי נקודה או איזושהי רשת שהפקטה עברה בה, או איזשהו ציוד רשתי כזה או אחר שהפקטה עברה בה, לצורך העניין מהשרת אפליקציה לשרת הדאטאבייס, עברנו דרך סוויץ' מספר 1, הגענו לצ'ק פוינט firewall שלנו, חזרנו ללוד בלנסר, זאת אומרת יש פה ממש תמונה רשתית שלמה לפי התנועה של פקטה ספציפית בתוך האפליקציה. מן הסתם הדבר הזה מאוד יכול לעזור לנו בטראבל שוטינג, אני יכול לראות בכל נקודה ביום ממש להחזיר אחורה את השעון ולראות האם בשעה מסוימת הנתיב התקשורתי היה X ובשעה אחרת הנתיב התקשורתי פתאום השתנה. יכול להיות שעשיתי איזשהו שינוי ברשת שפתאום גרם לאיזושהי בעיה, או שיש לי בעיה באיזה פורט בפיירוול. זאת אומרת, יש פה הרבה נתונים שאנחנו יכולים לקבל, וכמובן אנחנו יכולים לראות ממש תמונה אפליקטיבית, קשרים בין רכיבים אפליקטיביים והמון מידע עליהם, כולל פורטים, טראפיק, כל מיני בעיות שיכולות להיות, שיכולו לצוץ כאשר רכיבים מתקשרים אחד עם השני. זאת אומרת, זה כלי מאוד מאוד חזק שנותן לנו את המידע הזה כמעט בריל טיים. אז בואו נדבר רגע על עולם הבעיה. אני אתאר סיטואציה. אוקיי, שאנחנו לצורך העניין רוצים לפתח, אני בעיניים שלי מנהל פרויקט באיזושהי חברה מאוד מאוד גדולה, אני אמון על פרויקט מסוים, פרויקט עסקי, אוקיי, שקשור לעסק של החברה,
ומן הסתם יש לי שתי דרכים לממש אותו שזה קשור לטכנולוגיה, או שאני כותב אפליקציה שתתמוך בתוכנית העסקית שלי, או שאני אקנה איזשהו מוצר מדף שידע לעשות כל מיני דברים שאני צריך לעשות, כמו, לא יודע, QA לתרופות, או לנהל MRI באיזשהו healthcare כזה או אחר, לא משנה. זה יכול להיות כל use case שבעולם. אז כשאני מתחיל לעבוד, בעצם אני מקבל איזושהי, בדרך כלל מהתשתיות אני מקבל איזושהי סביבת פיתוח או סנדבוקס, שבהם יש כל מיני סוגים של שירותים. הסוג הראשון זה הסרוויסים שאני כותב, הפרופייטרי קוד שלי. בהנחה ואני החלטתי לייצר אפליקציה מאפס, אז אני כותב רכיבי פרונט-אנד, רכיבי בק-אנד, באיזה שפה שאני רוצה. אני מקבל תשתיות בסביבת הדב מה-IT, מכונות וירטואליות, אם אני צריך מערכות הפעלה, אם אני צריך קונטיינרים, אני מקבל איזשהו קוברנטיס קלאסטר, ועליו בעצם אני יכול לפתח את הקוד שלי ולבדוק אותו, ובעצם להתחיל להפוך את הרעיון למציאות. הסוג השני שאנחנו רואים זה Application Infrastructure, זה בעצם התשתית האפליקטיבית התומכת, בין אם זה דאטאבייסים, מנגנוני קאשינג, מנגנוני תורים, MQs, API Gateways, אלה בעצם רכיבים שבדרך כלל כבר נמצאים בתשתית הארגונית, וגוף התשתיות נותן לנו גישה אליהם כדי שנוכל בעצם לפתח את האפליקציה שלנו מולם, כי כנראה שזה נדרש בארכיטקטורה האפליקטיבית שלנו בהמשך. שירותים נוספים הם שירותי תשתית, זה מה שנקרא common services, common anti-services, זה יכול להיות שירותי DNS, authentication and authorization, שירותי certificates, אני צריך להוציא סרטיפיקטים, בין אם זה סרטיפיקטים שקשורים ל-public facing, או בין אם זה סרטיפיקטים פנימיים בתוך הארגון. אז אלה כל מיני שירותים שאני צריך גם כן להתממשק אליהם, כי אני חי באיזשהו enterprise ואני צריך להיות compliant לתשתיות של אותו enterprise ולהשתמש בשירותים האלה. מה האתגר? האתגר שאני מדבר עליו, אנחנו רואים אותו בעיקר בארגוני enterprise מאוד מאוד גדולים, שיש לנו צוותי פיתוח, צוותי DevOps או צוותי Application Delivery, יש לנו גוף תשתיות, יש לנו גוף Operations, יש לנו גוף Security, יש לנו גוף Networking. כל אלה יחידות בעצם שהן לא גוף אחד, אין להם את אותו מנהל, אוקיי? אין להם את אותו מנהל ישיר, בסוף יש איזשהו VPIT או CIO שכולם מדווחים אליו, אבל ביום יום הם די אינדיפנדנט אחד מהשני, ומה שקושר ביניהם זה תהליכים, זה תהליכים עסקיים שנמצאים, שממומשים בתוך גוף התשתיות, שעוזרים לצוותים האלה לתקשר אחד עם השני, כדי בסוף לקחת את האפליקציה שמפתח גוף הפיתוח, ולהטמיע אותו בפרודקשן, איפה שזה צריך לרוץ ולהיות מאובטח וקומפליינט ולעמוד ברגולציות, ואחר כך אם יש תקלה אני צריך גם שמישהו יטפל בזה. זאת אומרת, יש פה אופרציה שלמה כדי שהאפליקציה הזאת בכלל תכניס כסף, כן? או תשרת את הארגון. מה שאנחנו רואים שבסביבות דב בדרך כלל מה שקורה זה שהסביבה היא די חופשית, זאת אומרת אני מבחינה תקשורתית, אין לי יותר מדי firewall'ים בסביבה, אם אני צריך לפתוח פורטים זה בדרך כלל קורה באותו רגע, אני ממש יכול להתחיל לפתח בשקט ואני לא תלוי כמעט באף אחד, אני פשוט מתחיל לעבוד. מה שקורה זה שאחרי שהאפליקציה שלי מוכנה וביצעתי אינטגרציה וראיתי שהכל עובד ומנגן, אני בעצם רוצה להעביר את הסביבה הזאת לפרודקשן, ושם מתחיל המחול שדים של פתיחת פורטים בפיירוול, שאנחנו מכירים טוב מאוד מארגונים מאוד מאוד גדולים, שפה יש אתגר, לא תמיד אני יודע איזה פורטים אני צריך לפתוח, לפעמים אני חושב שאני יודע שפתחתי את כל הפורטים, אבל ברגע שהגעתי לפרודקשן, לא בטוח שנתתי את כל המידע הזה, ואז מתחיל מחול טראבל שוטינג כזה, למה זה לא עובד ולמה זה לא מתפקד כמו שאני ראיתי בסביבת הפיתוח. אז זה איזשהו אתגר משמעותי שאנחנו רואים. התהליך שאנחנו רואים בארגונים לפתיחת פורטים בפרודקשן הוא יכול להיות מאוד מאוד ארוך. יש ארגונים גדולים שאפילו לא משרתים את הבקשות האלה כל יום, זאת אומרת יש בקשת פתיחת פורטים לפרודקשן, ממלאים אותה פעם בשבועיים, או פעם בשבוע, או פעמיים בשבוע,
זאת אומרת, אם טעיתי בפתיחת הפורט, אני צריך לחכות סייקל של שבוע עד שיטפלו לי בבקשה, אם טעיתי ואני רוצה לשנות, אוקיי? אז זאת אומרת, כל הדבר הזה בסוף משפיע על ה-application delivery time, על ה-time to market בעצם של הארגון, או של אותו אפליקציה לפרודקשן. ואחד האתגרים המשמעותיים זה שלמפתחים, אלה שאחראים על האפליקציה, לפחות בפיתוח, ואפילו לאנשי אופריישנס, אין באמת ויזביליטי על איך נראים הקשרים האפליקטיביים בין, או הקשרים התקשורתיים יותר נכון, בין רכיבי האפליקציה. המידע הזה הוא לא חשוף, ואם הוא חשוף מאוד קשה להוציא אותו ולהפוך אותו למשהו ויזואלי שבן אדם יכול להבין. זה האתגר שאנחנו שמנסים לראות. אז באמת, אחרי שפיתחתי אפליקציה בסביבת הדב, אני עובר לסביבת הטסט, וגם בסביבת הטסט לפעמים אנחנו רואים די חופשיות. אלה הקשרים הפוטנציאליים שיכולים להירקם בין הרכיבים האפליקטיביים. אז לצורך העניין, סתם בשביל הדוגמה, פיתחתי רכיבי backend, יש לי פה שתי סרוויסים, זה איזושהי אפליקציה שהיא בארכיטקטורת Service Oriented, אז יש לי פה איזה message queue שדואג לפעולות האסינכרוניות בין הסרוויסים שלנו. יש לי סכמה של דאטאבייס, שתי סכמות, אחד לסרוויס A, השני לסרוויס B. יש לי פה איזה מנגנון קאשינג. בדרך כלל אנחנו רואים ארגונים בתצורת Service Oriented או בתצורת Microservices, מאפשרים תקשורת דרך איזשהו API Gateway ארגוני, בין אם זה בשירותים הפנים ארגוניים ובין אם זה תקשורת של הלקוחות החיצוניים מהארגון לתוך האפליקציה הארגונית, אז כולם בדרך כלל עוברים דרך איזשהו API Gateway היום. יש לי איזשהו front-end service, שמה שקורה בין front-end ל-back-end בעולמות האנטרפרייז הוא מעניין, כי בדרך כלל אתם תראו הפרדה רשתית, לפעמים הפרונט-אנד שלי בכלל יישב באיזה DMZ נטוורק כזה, והבק-אנד יישב באיזה רשת LAN סגורה, שיכול להיות שאני אעבור יותר מרכיב firewall אחד, כדי שהרכיבים האלה ידברו אחד עם השני. זאת אומרת, האירוע הזה נהיה מורכב, ויש לנו את ה-DNS וה-Authentication Service שלנו. זאת אומרת, נוצר פה אפליקציה שהיא יחסית פשוטה, אבל יש לי פה המון קשרים, שאני לא יכול להיות חשוף אליהם, אלא אם כן אני לא יודע אותם, או מתעד אותם איפשהו. אין איזה כלי נייטיבי שבא ואוסף את הדברים האלה, אני צריך ממש למצוא פתרונות כדי לאפשר למי שפרס את האפליקציה לראות בכלל את המפה הזאת, אוקיי? אז כמו שאמרתי, עכשיו אנחנו רוצים לקחת את האפליקציה הזאת לפרודקשן, שם מתחיל אירוע ה-firewall להיות מורכב. כי כמו שאמרתי, כנראה לפי הארכיטקטורה של אותו Enterprise Architect, אז הפרונט-אנד יישב באיזושהי רשת שהיא DMZ, והבק-אנד יישב באיזושהי רשת אחרת בכלל שהיא בלן. ה-API Gateway האמיתי של הארגון יושב ברשת של ה-API Gateway, יש לי איזושהי רשת של דאטאבייסים שזה בכלל רשת אחרת, וה-DNS וה-Authentication Services יושבים ברשת של IT, שהיא בדרך כלל איזושהי רשת קבועה. ואז זה נראה ככה, אוקיי? זאת אומרת, בין כל אחד מהרכיבים האפליקטיביים שלי שיצרתי, יש לי, פתאום מופיע לי firewall, שהפיירוול הזה לא תמיד היה קיים בזמן הפיתוח או בזמן הטסטים שלי, אוקיי? ואז האירוע מתחיל להסתבך. אז לפני שאנחנו עוברים לפרודקשן, אנחנו עושים את מירב המאמצים בתור האחראים על האפליקציה, לתת לאבטחת מידע בתהליך שלהם את הפורטים שאני רוצה לפתוח. זאת אומרת, אני אומר, סרוויס A צריך לדבר עם הדאטאבייס הזה. סרוויס A גם צריך לדבר מול ה-message queue שלו. הוא צריך גם לדבר מול ה-DNS, מול ה-Authentication Service. לסרוויס B צריך לדבר מול ה-Cache ומול ה-API Gateway. אוקיי? אתם מבינים את הרעיון? וכשאני לוקח את האפליקציה הזאת לפרודקשן, אם לא פתחתי את הפורט ואת הנתיב התקשורתי בעצם בין אותו סרוויס B ל-API Gateway, לא תהיה לי תקשורת. האירוע מתחיל להיות יותר מסובך אם אנחנו חשבנו שפתחנו את הפורט, אבל הפורט הזה לא באמת נפתח. גם שם יש לנו אירוע, כי בסוף זה בני אדם שמנהלים את זה, ואנחנו נסמכים על תהליך, ולא תמיד התהליך הוא מושלם, ואז מתחיל טראבל שוטינג סנריו, שבו אנשי אפליקציה מעורבים, ואנשי אופרציה, ואנשי התשתיות מעורבים, ואנשי אבטחת מידע, ואנשי הנטוורק. זאת אומרת, אנחנו
כדי לפתוח את הפורט המסכן הזה שפספסנו אותו, אנחנו מעסיקים חצי מהארגון. אוקיי? זה בסוף האפקט של האי הצלחה לעשות את הפעולה הפשוטה של פתיחת פורט בפיירוול. עכשיו, use case נוסף, עד עכשיו דיברנו על איזושהי אפליקציה חדשה, בוא נניח שהאפליקציה הזאת כבר קיימת, מן הסתם היא עולה גרסאות, ויכול להיות מצב שפתאום Service A צריך לדבר עם ה-API Gateway, והבקשה הזאת לא הגיעה לאבטחת מידע, שכחו, לא ידעו, פתחו את הפורט הלא נכון, הנתיב התקשורתי הזה יהיה חסום וייקח לנו הרבה זמן לעלות על הדבר הזה, אוקיי? זה הרבה יותר משמעותי, הבלגן הזה נהיה הרבה יותר משמעותי באפליקציה קיימת, כי שם קשה מאוד לעקוב אחרי שינויים לפעמים, והתהליך, כל ארגון עושה אותו איך שהוא רוצה, אבל לא תמיד התהליך הזה מסודר ומאורגן, וגם אם הוא כן, יש בו יוצא מן הכלל ואפשר ליפול שם, אוקיי? אז מה אנחנו מציעים לעשות? זה לא מצגת של לבוא ולשנות את התהליך הארגוני שלכם, יש גם פתרונות באזור הזה, אנחנו לא ניכנס לזה פה, מה שאנחנו אומרים, קניתם VCF, אוקיי? יש לכם שתי מוצרים שדיברתי עליהם קודם, שיכולים לעזור לפשט את התהליך הזה, או לפחות למנוע טעויות, כמה שיותר, אוקיי? אני מדבר על רכיב האוטומציה, על ה-VCF Automation ועל ה-VCF Operation for Network. ברגע שאנחנו משלבים את שני הכלים האלה, אנחנו יכולים לפשט את תהליך בקשת הפורטים בצורה משמעותית. לא רק את זה, אנחנו יכולים לעשות עוד המון דברים, אבל זה איזשהו use case ספציפי שפשוט הייתי חייב לספר לעולם, כי אני נתקל בזה בכל כך הרבה לקוחות. כשאני פורס מכונות וירטואליות או מערכות הפעלה או Kubernetes Cluster, זה לא משנה מה, דרך VCF Automation, אני יכול להתערב, כמו שאמרתי קודם, בתהליך הפריסה, ואני יכול לייצר טאגים על הרכיבים האפליקטיביים. זאת אומרת, אני יכול להכריח את אותם מפתחים, או את צוות ה-DevOps, או מי שאחראי על פריסת השרתים, אני יכול להכריח אותם לייצר טאגים. עכשיו, אני גם יודע מי הם, אני יודע איזה משתמש הולך לפרוס, אני יודע מאיזה פרויקט הוא הגיע, כי יש לי את הלוגיקה הזאת יצוקה בתוך המערכת. את הטאגים האלה אני גם יכול לשים באופן אוטומטי בלי שהמשתמש בכלל ידע. אוקיי? אז זה אירוע אחד שמטפל בבעיה. הדבר השני זה אני משתמש בעצם ב-VCF Operation for Network, אני משתמש בטאגים האלה כדי לייצר דשבורדים אפליקטיביים בקונטקסט האפליקטיבי. זאת אומרת, יש לי מאות אם לא אלפי אפליקציות בארגון, ואני רוצה לייצר מצב שלכל מפתח או לכל איש אופרציה או לכל איש DevOps יש מפה אפליקטיבית רק של האפליקציה שהוא אחראי עליה, האפליקציה אחת או יותר, כן? אני רוצה לייצר דשבורד פר אפליקציה, ואני רוצה שהרכיבים של אותה אפליקציה יהיו קיימים בתוך הדשבורד הזה, כדי שאני לא אאבד את הידיים והרגליים, ואני לא צריך לראות עכשיו את האפליקציות של כולם, אני רוצה לראות רק את האפליקציה שקשורה אליי, אוקיי? אנחנו משתמשים בטאגים כדי לעשות את זה, זה אחד האופציות כדי לייצר את אותו דשבורד שיהיה קשור לאותה אפליקציה. אני בעצם מתייג את הרכיבים האפליקטיביים, ואוטומטית אני יכול לייצר אוטומציה בין אותו VCF Automation ל-VCF Operation for Network, שייצר לי גם את הדשבורד עבור האפליקציה שלי, אוקיי? זה הרעיון. מה אנחנו בעצם מקבלים פה? אנחנו מקבלים visibility משמעותי, אנחנו מקבלים נראות בעצם על כל הרכיבים האפליקטיביים שמתקשרים אחד עם השני, בין אם זה רכיבים אפליקטיביים שאני יצרתי, או בין אם זה רכיבים אפליקטיביים ש-IT נתן לי לטובת התמיכה באפליקציה שלי. כמו שאמרתי קודם, דאטאבייסים, DNS servers, cache servers וכו' וכו'. כן, מה שאנחנו אומרים ללקוחות לעשות, זה להכניס בשלב הטסטים איזשהו, בוא נקרא לזה end-to-end test. אוקיי, ממש לסמלץ workload אפליקטיבי, כי אם לא תעשו את זה, ה-VCF Operation for Network לא יתפוס את הקשר בין הרכיב. אוקיי, אני חייב לראות traffic flow בין רכיבים כדי לזהות שבכלל זה קיים. רק ככה הוא מתחיל לייצר את הנתיב התקשורתי ואת המפה התקשורתית שעוד מעט דיוויד יראה לכם בדמו. אחד הדברים שאנחנו אומרים, זה לא תמיד מתאפשר, אבל להריץ את האפליקציה בסביבת פרה-פרודקשן. אוקיי, כמו שאמרתי בטסט, לא תמיד ה-firewall'ים ממוקמים במקום הנכון, או במקום הרלוונטי אליהם, אז אם אפשר להריץ את זה בסביבה שהיא פרה-פרודקשן, שממש נראית כמו זאת אומרת, זה סביבת הפרודקשן, פשוט הטראפיק
הטראפיק האמיתי לא רץ שם, אלא רק הסינתטיק טראפיק שאתם תריצו יהיה שם. ככה אתם יכולים לקבל את המפה האמיתית של איזה firewallים בכלל צריך לפתוח, ואיזה פורטים צריך לפתוח, ואיפה אני נתקל בבעיה, ולקבל איזשהו פלט של הנה, אלה הרכיבים האפליקטיביים שלי, אלה הפורטים שאני צריך לפתוח, זה מדבר עם זה בפורט הזה, זה מדבר עם ההוא בפורט הזה, ואם נתקלתי אז אני יכול גם להצביע על באיזה firewall כנראה נתקלתי, אוקיי, אם שכחתי לפתוח. אז זה עוד אופציה, לא חייבים לממש אותה, אבל זה אחד התהליכים שאפשר לממש כדי לקבל חוויה טובה יותר. זה הפתרון. אז אני רוצה עכשיו לעבור לדמו. דיוויד, תשתף את המסך שלך כדי שאתם תראו באמת מה הכלי הזה עושה ואיך זה נראה. מעולה. אז תודה רבה. המסך שלי, רואים אותו לי? כן. מעולה. אז תנו לי לקחת אתכם ככה סיבוב קצר, לא יודע כמה מכם מכירים את הממשק הזה, אני לא אצלו אליו, רציתי לקחת אתכם סיבוב קצר באפליקציה שלנו, מה שנקרא. אז פה יש לנו את התשתית של האפליקציה, כן? את השרת אפליקציה, ה-middleware, יש את השרת דאטאבייס, RabbitMQ, Valkey ואת ה-Web Server. יש לי גם מכונות שהן ה-Shared IT Infrastructure, שליר הזכיר מקודם, של DNS ו-NTP, שיתנו לנו את ה-name resolution ואת הזמנים לאפליקציה. מאוד פשוט, תשתית, כרגע אתם רואים את הצד ה-V-ספירי שלה, כן? רץ לגבי 3 i6 אצלנו במעבדה בשביל לסמלץ. האפליקציה עצמה, אני לא איש אפליקציה, אבל מזלי יש את ChatGPT וג'ימיני, שניהם עבדתי איתם ביחד בימים האחרונים, בנו לי אחלה אפליקציה, בסדר? נותן לי כרגע את השמות של המוצרים של וימו שיש בתוך VCF שהצגתי לכם בהתחלה. בואו נלך לתוך ה-Operations for Networks. זה המסך הבית של Operations for Networks, איזשהו overview מאוד גבוה על הסביבה, עם דשבורדים שאנחנו כבר out of the box, יודעים שהם חשובים ללקוחות, אפשר לשנות אותם, אפשר לשנות את הסדר שלהם, אבל לדוגמה, תן לי את ה-latency שיש לי בתוך הדאטה סנטר שלי, תציף לי את זה מיד, או שינויים חשובים וכן הלאה. הרבה מאוד מידע שהוא יכול להיות מאוד יעיל, אבל מה שקרה, לא לזה התכנסנו היום. אם אני אלך פה בצד שמאל לתפריט ואני אלך לאפליקיישנס, אז פה זה האזור של האפליקציות שליר דיבר עליו. אני אקח אתכם פה, רגע, יש לי את הרשימה של האפליקציות שבניתי פה בתוך הסביבת דמו הזאת. עכשיו תשאלו אותי איך אנחנו בעצם מגיעים לרשימה של האפליקציות האלה. איך בעצם ה-VCF Operations for Networks לומד מהי אפליקציה. אז יש מספר דרכים שכולם מיועדות לעשות לכם את החיים קלים יחסית. דבר ראשון, ונתחיל מצד ימין, הכי פחות קל, זה להוסיף ידנית. מישהו יושב ומכניס פה את הנתונים, אחד אחרי השני, נותן שם לאפליקציה, אומר איזה VMים להוסיף, איזה טירים, ובונה בעצם את האפליקציה ידנית. ארגונים שיש להם Service Now, Snow, יכולים לקיים אינטגרציה, לשתי המערכות האלה יש אינטגרציה, אז בעצם ה-Operations for Networks יכול לשאוב את המידע מתוך ה-CMDB שקיים בתוך Snow, בשביל ללמוד מהם האפליקציות הארגוניות. אז מי שעובד עם CMDB, עם Snow, יש לכם את זה כבר מובנה בפנים, רק לחבר את האינטגרציה. הדרך שבה אנחנו השתמשנו לדוגמה היום במעבדה היא מה שליר הזכיר, היכולת בעצם להסתכל על attributes של ה-VMים, בעצם על טאגים. מה הם אותם טאגים? אני אחזור לפה רגע, אני אעמוד על אחד ה-VMים, אתם יכולים לראות שחיברתי או כתבתי בזמן היצירה של ה-VM דרך אוטומיישן, נכתבו טאגים שמגדירים איזה טיר ה-VM הזה ובאיזה אפליקציה הוא שייך. את הטאגים האלה בעצם ה-Operations for Networks לומד, ועל בסיסם הוא אומר הנה זה אפליקציות שאתם יכולים לבנות, האם אתם רוצים לשמור אותם כאפליקציה או שאולי אתם רוצים לעשות בהם שינויים. והדרך האחרונה מבין כל הארבע דרכים שהן מופיעות פה היא בדרך הקסם. מה זה דרך הקסם? יש בעצם מנוע, תנחשו של מה? של AI שקיים בתוך ה-Operations for Networks. הוא מסתכל על כל הפלואים של ה-VMים ושל השרתים הפיזיים וכל הציוד בעצם שחיברתם כ-endpoint לתוך ה-Operations for Networks, ודרך הפלואים האלה הוא מתחיל ללמוד ולהבין מה עשוי להיות אפליקציה, איזה VM מדבר עם איזה VM אחר או עם שרת פיזי אחר, דרך איזה firewall, ובעצם מציג לנו את הרעיונות שלו הנה, אני רואה שהחמש, שש, 20 VMים האלה מדברים, יש מצב שהם אפליקציה, מה אתה אומר לדבר הזה? זה הדרך של הקסם.
ובסופו של דבר ברגע שאישרנו לו את זה אנחנו מקבלים את האפליקציות שלנו. אז הראיתי לכם, יש לנו את הרשימה של האפליקציות, פה יש דשבורד יפה בעצם שמראה לנו רוחבית בכל הארגון את כל האפליקציות, האם יש לנו איזשהם סיכונים מבחינת סקיוריטי לגבי בעיות, טראבל-שוטינג, אינסידנטס, כל האפליקציות. המערכת שלי לא פעילה מן הסתם יותר מדי אז אין פה דברים שקופצים, אבל רוחבית לגבי כל האפליקציות שקיימות בעצם באותה רשימה שבנינו לו. בואו נלך עכשיו, כשהתחלתי לעבוד עם ליר על הסשן הזה, אז אמרתי לכם, הייתי צריך ללמוד לכתוב אפליקציה, אז יצאתי עם איזושהי אפליקציה מאוד בסיסית, אתם רואים פה איזושהי טבלה עם כל מיני נתונים, ויצרתי בעצם 3 מכונות בשביל לדמות את ה3 שכבות. יש לנו את ה-Application Tier, את ה-Web Tier ואת ה-Database Tier, שאתם רואים שה-VRNI ברגע שיש תקשורת, ה-Array Operations for Networks, ברגע שיש תקשורת אז הוא מתחיל לסרטט לנו מי מדבר עם מי. אז ה-Web Application מדבר עם App Application, וה-App Application, אם אני אשים עליו רגע את הפוקוס, אנחנו רואים שהוא מדבר גם עם ה-Web וגם עם ה-DB, בעצם מסרטט לי את כל התנועה שקורית לי בתוך האפליקציה. מה זה אותו shared virtual? אתם זוכרים את ה-DNS ואת ה-NTP שאמרתי לכם? הם כאן בתוך ה-shared virtual. אני לא שמתי על זה טאג. ה-Operations for Networks למד לבד ואמר פה יש שירותים שאני מכיר אותם, DNS ו-NTP, הם כנראה shared IT, ופה אני אשים אותם ב-shared virtual, ו-others זה בעצם ה-Jumpbox, זה התחנה שאני עובד עליה, תחנה שמבחינת סביבה היא תחנה פיזית, הוא לא מכיר אותה אבל הוא רואה את התקשורת ממנה ולכן הוא רואה שאני מחובר אל הווב. עכשיו זו אפליקציה פשוטה ולי הראה לי מצגת יפה עם כל האפליקציה המאוד מסובכת עם MQ וקאשינג וכן הלאה, אמרתי אני לא יכול לרדת ברמה של המצגת מהדבר הזה ברמת הדמו. אז הלכתי ועוד פעם לחבריי הטובים ב-AI, אמרתי להם תקשיבו אני רוצה לעשות משהו קצת יותר מורכב. אז הנה משהו קצת יותר מורכב, פה הוספנו את כל הרכיבים, אמרתי שיהיה לכם ככה זהה למה שאתם רואים במצגת של ליר, אז יש לנו עדיין את אותם רכיבים של דאטאבייס, אפ וווב, אבל הוספתי גם קאש טיר ואת ה-message queuing, כל השאר די דומה. אפשר לראות את ה-others שמדבר עם אני פונה בווב מן הסתם אל האפ, אל הווב, הווב יפנה אל האפ, וגם פה אתם רואים שהאפ הוא רכיב מן הסתם מרכזי בתוך האפליקציה, ורוב הקשרים האפליקטיביים קורים דרך האפ סרבר, כי זה שם כתבתם את האפליקציה שלכם, נכון? שם היא רצה. אז זה הדרך שבה רציתי להראות לכם שה-Operations for Networks מציג בצורה מאוד נחמדה, מאוד user friendly, מה קורה, מהי האפליקציה שלי, איזה שכבות היא עוברת, כמה VMים יש לי פה, אני יכול גם ללחוץ על ה-VM בשביל לראות יותר פרטים עליו. ברמה הזאת, לדוגמה, דיברנו על טאגים, אז גם פה אני מקבל את המידע לגבי ה-VM, על איזה הוסט הוא יושב, לאיזה רשתות הוא מחובר, הטאגים שדיברנו עליהם, אז הנה פה יש את הטאגים ששמתי לו בשביל לראות, וכן הלאה, path to internet, סביבה סגורה, לא תראו כלום, אבל הרבה מאוד מידע שאפשר לקבל גם ברמת ה-VM ספציפי ולא רק ברמת האפליקציה. ועכשיו בוא נלך לקסם. אז אמרנו המטרה, הרצתי workload, ה-workload רץ למערכת, בעצם אני רואה את כל הקשרים נוצרים בין השירותים השונים, ועכשיו אני רוצה ללכת ולגשת לצוות הסייבר, צוות אבטחת המידע, ואגיד להם אני צריך את הפורטים הזה והזה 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 פתוחים, בשביל שהאפליקציה תוכל לעבור ולעבוד בסביבות הפרי-פרוד או בסביבות הפרודקשן שלי. איך אני עושה את זה? פשוט מאוד. מיקרו-סגמנטיישן, פה אתם רואים אנחנו גרופ לפי טיר, הנה הטירים שלנו, עוד פעם, Web, DB וכן הלאה, הנה shared services, כל מה שראיתם בסרטוט היפה מקודם בצורה קצת שונה, מראה לי את הטראפיק באפליקציה, כמה East-West, כמה Switch, כמה קורה לי בתוך ההוסט, הרבה מאוד מידע שיכול להיות שימושי לי בשביל לעשות טראבל שוטינג, ומפה הצעד הבא, שימו לב, תחזיקו חזק ותסתכלו טוב כי זה הולך להיות מהיר. אז נעשה פה רפרש, כי הוא עושה איזה רפרש זה ייקח קצת יותר רגע. יופי, זה כי דיברתי. אז אני חוזר להתיר, לוחץ export rules as CSV, מקבל את הקובץ זיפ הזה, פותח אותו בשביל שיעבוד לנו סבבה ובלי זיפים, אז פתחתי אותו לפני זה, וזה התוצאה שאתם מקבלים. אם תפתחו את זה באקסל מן הסתם, זה יהיה בתוך העמודות, אבל מה אנחנו רואים פה? הנה ה-source group, destination group שראינו, הפורטים, פרוטוקולים ואיזה אקשן מומלץ ל-firewall ו-related flows.
כמה פלואים, כלומר כמה אינטראקציות כאלה פלואים קורים באפליקציה. בואו נסתכל פה רגע לדוגמה על הפוסטגרס. אז הוא זיהה שאני משתמש בפורט 5432, שרת הדאטאבייס שלי הוא פוסטגרס, וזה שרת הווב, דיבר באיזשהו שלב עם שרת ה-DB בפורט הזה. איזשהו שלב, השלב שבו עשיתי טעות והעליתי קוד לא נכון. משהו מעניין, דוגמה נוסף, תגידו, רגע, יש לי פה others physical, שמדברים עם ה-MQ שלי, עם ה-Rabbit MQ, מה קורה שם? כי זה לא בתוך האפליקציה. אז מה שקורה זה שאני התחברתי מעמדת הניהול שלי לניהול של ל-Web Interface של ה-Rabbit MQ בשביל לנהל אותו, ולכן אני צריך את הפורט הזה פתוח בשביל ניהול. אם נסתכל עוד פעם בהיבטים היותר אפליקטיביים, אז אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה את ה-Web Application, לא, את ה-MQ שמדבר עם Others Virtual וכן הלאה. את הקובץ הזה אני לוקח as is, שולח לאנשי אבטחת מידע, אומרים להם בבקשה, הנה, זה מה שאתם צריכים לפתוח לי בשביל שהאפליקציה תעבוד, ובזה מה שקרה, נגמרה העבודה, נגמרו השאלות, ואני יכול להתפנות להמשך הפיתוח שלי. שאלה מה זה לוקח, כן? אתה לוקח, גם את זה אפשר לפתח. כן, זאת אומרת, אם יש לנו, אם השתמשנו ב-ARIA Operations, ב-ARIA Automation או ב-VCF Automation שדיברתי עליו קודם, כל מנוע אוטומציה, אנחנו פיתחנו ללקוחות שירותים שלוקחים את המידע הזה ופותחים קריאת שירות בטופים, לצורך העניין, עם כל האינפורמציה כדי בעצם להמשיך את התהליך באוטומציה או באיזשהו סלף סרוויס, כן? זה לא חייב להיות אוטומטי לחלוטין, זה יכול להיות, הנה, זה המידע, תעלה אותו לפורטל, תלחץ סאבמיט ואני אפתח קריאה בסרוויס נאו, בטופין, ב-whatever, כל ארגון איך נראה הפרוסס שלו, אבל כדי שהדבר הזה יגיע מה שנקרא כמה שיותר structured ונכון ומציאותי ואמיתי לצוותי אבטחת מידע שיעשו את העבודה שלהם נאמנה. זאת אומרת, זה הרעיון. לגמרי. אפילו דבר, אני אספר לכם קוריוז קטן שקרה לי אתמול, אמר לכם במהלך המשחקים, אז בטעות שמתי קוד לא נכון בווב, ופתאום בקונקשנים היפים שרואים פה עכשיו, היה לי קונקשנים נוספים של הווב ל-MQ, ל-DB, לאפ, למה? כי שמתי קוד של אפליקיישן סרבר בתוך הווב. ה-Operations for Networks חשף לי את זה, פתאום ראיתי הרבה מאוד קווים פה נוספים בציור, אמרתי אלוהים ישמור מה עשיתי, כן, עשיתי פה משהו לא נכון באפליקציה, יש לי קשרים שאני לא רוצה בכלל שיהיו באפליקציה שם, כי לא ככה הם מיועדת לעבוד, ואני בחיים לא הייתי עולה על זה, כן, אלא אם כן, וזה מה שקרה, פתאום זה הופיע לי פה בסרטוט הזה במפה, שיש לי כל מיני חצים שאמרתי, רגע, זה לא הגיוני שיהיו לי את החצים האלה מהווב, שהוא מדבר עם כל הרכיבים האחרים חוץ מהאפ, מהמידל טיר סרבר שלי פתאום, וזה מה שקרה, הציל לי את החיים. ראינו גם אצל לקוחות אחרים שפתאום יש סביבות של פרודקשן שמחוברות לאיזשהו שירות בטסט, כן, עכשיו זה משהו שנשאר מבחינת קוד ומישהו פספס, אז ברור הסיכון, כי סביבות טסט זה לא משהו שמפקחים עליו, זה לא משהו שאנחנו מנטרים אותו, מה שקרה שצריך לעבוד 24/7 כמו פרודקשן, ויכול להיות מאוד מחר שמישהו יכבה את אותו שרת בטסט שישפיע על השירות פרודקשן שפתאום ייפול. למה? כי היה חתיכת קוד שאמרה תדבר עם השרת הזה ותשאב ממנו נתונים. כלומר מקבלים פה הרבה מאוד ויזיביליטי שעוזר מעבר להיבטים של האבטחת מידע ולפתוח את הפורטים מה שדיברנו עליו עכשיו, גם לוודא שבאמת הקונקשנים והאפליקציה שלנו מדברת עם הרכיבים שבאמת אמורה לדבר איתם, ואין לי איזה נספחים, גרורות שעברו איתי משלבי הפיתוח לתוך הפרודקשן, ואולי אני מדבר עם מישהו שאני לא הייתי רוצה לדבר איתו בסביבות פרודקשן שלי. גם כן ככה, מקרה אמיתי קרה לי אתמול, אז רציתי לשתף אתכם בזה. זהו חברים, סשן קצר וממוקד. אתם ראיתם כלי אחד מאוד מאוד חזק שיודע לעשות ויזואליזציה לנטוורק. אנחנו דיברנו על כלי אחר שיודע לעשות אוטומציה וסלף סרוויס, ואנחנו נשמח, אם אתם רוצים להעמיק בפתרון הזה או בפתרונות אחרים, אנחנו נשמח לבוא ולדבר עליהם באחד על אחד.